בוקר טוב לכל הצופים שלנו. באו להצטרף אלינו לאימון כושר בבית. יחד איתנו משפחת אברבוך הספורטאית, נטליה, אנסטסיה ואלכס אברבוך. כולנו יחד, נעשה ביחד איתכם אימון כושר ביתי. הפעם אנחנו מצטיידים בכיסאות. לכולנו יש כיסאות, זה הזמן להכין כיסא וקדימה להתחיל לעבוד. בואו נצעד במקום. קצת נפתח לפיסוק קל ונשחרר כתפיים. מאוד חשוב לפתוח את היום בפעילות גופנית. כל היום שלנו נראה אחרת. כל הגוף נמתח, הרגשה חיובית, הרגשה טובה, וכמובן אנחנו ננצל את כל אביזרי הבית ונוכל להתאמן גם אם אנחנו לא הולכים לחדר כושר. לכולם יש כיסאות בבית, אז זה הזמן להכין את הכיסא ולהתחיל לעבוד איתנו. בואו נשחרר קצת ידיים. עוד 4 כאלה. עוד 3. עוד 2. שתי ידיים יחד. פה. נשחרר את כל הגוף. נשחרר, קצת נעלה על האצבעות, קצת, בטן מוכנסת, אני מקווה שכולם הכינו את הכיסאות, ונוכל להתחיל לעבוד, כל המשפחה ביחד. מי שקשה לו, תמיד יכול לנוח, ולהצטרף ולהמשיך. עוד פעם כתפיים. בואו נשב על הכיסא. רגליים ונצעד. נצעד. נהדר, כל המשפחה מתעמלת ביחד. שימו לב למשפחת אברבוך הספורטאית. יש לנו פה את נטליה, את אנסטסיה ואת אלכס אברבוך. בואו נצעד. בואו נשחרר. בואו נשען על הכיסא, נלך לאחור, נשען בנוח ונרים ברך. ימין, פה, שמאל, נרים, נרים, נצרף יד נגדית, פה, ועולים, יורדים, עולים. הבטן שלנו עובדת נהדר פה, חלק גוף תחתון עובד, עוד 4, עוד 3, עוד 2, מצוין, נצעד, עכשיו ידיים לצד, רק ברך ימין, ניגע, נרד, פה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, נחליף ברך, 8, 7, 6, נפתח, 5, 4, 3, 2, נצעד במקום, נשחרר את הגוף. זה הזמן להצטרף אלינו לעוד תרגילים. כל המשפחה עובדת ביחד, התרגילים מתאימים לכולם, עובדים על כל חלקי הגוף, חלק גוף עליון, תחתון ובטן. בואו נתקדם קצת, נשען לאחור, נחבץ את הבטן, נחזיק את הכיסא, נקרב ברכיים. תרגיל נהדר לבטן. עוד 4, 3, 2, נחזיק, נתפוס ברכיים. מי שקשה לו יכול לנוח, מי שקל לו ממשיך. תמיד את התרגילים האלה אנחנו יכולים לעשות בקשך כל היום, גם לא בשידור שלנו. ישבנו מול הטלוויזיה, לפני ההליכה לישון. בואו נשחרר ידיים, עוד קטנים, נביא ידיים קדימה, נדחוף ידיים, נקרב ברכיים לבטן. עוד 4, 3, יופי, 2, נאחוז את הכיסא, נוריד, ונשחרר קצת, רגל לפנים,
נצמיד את הרגליים ונרים לאט. ונוריד. ידיים משוחררות. עכשיו כשאנחנו מרימים ברכיים, נתפוס אותם ונוריד. עוד ארבע. עוד שלוש. עוד שתיים. נחזיק. וקטנים. ימין, שמאל, ימין, שמאל. ידיים עובדות. רגליים עובדות. בטן עובדת. ארבע. שלוש. שתיים. יופי, נוריד. ונמשיך על הארץ. שמאל, ימין. להביא. עוד ארבע. שלוש. שתיים. נוריד. נתיישר. נביא ידיים פה, קטנים. לצעוד. לצעוד. קצת לשחרר. בואו נשים את רגל שמאל על רגל ימין, נזקוף את הגוף. נרים יד. ונוריד. נמתח. ונוריד. עוד פעם. יופי. שתי ידיים משולבות. גב ישר, סיבובים. אנחנו עובדים על חלק גוף עליון, מותחים חלק גוף תחתון, בואו נאחוז את הרגל ונכפוף. גב ישר. תרגיל נהדר שאנחנו יכולים לעשות אותו במשך היום. ישבנו מול הטלוויזיה, במקום סתם לשבת, לשים רגל על רגל, לעבוד עם כף הרגל. בואו נחליף רגל, נניח, ידיים פה, ונביא מצד לצד. גב ישר. סיבובים קטנים. חלק גוף עליון עובד, חלק גוף תחתון נמתח. בואו נאחוז את הרגל, ניישר את הגב, ונעבוד רק עם כף הרגל. עוד ארבע, שלוש, שתיים, נמתח יד אחת, נוריד, נמתח יד שנייה, נוריד, נשחרר כתפיים, נוריד רגל ונצעד, נצעד. בואו נחזור לאחור. נחבץ את הבטן, ניקח ברך אחת אלינו, נתפוס את הכיסא ונרים, נוריד, פה. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, נחליף רגליים, ובבית, אתם יכולים להמשיך לעשות את זה בכל פעם שאתם יושבים, או מול הטלוויזיה, או סתם לנוח, או סתם שמשעמם לכם. נוריד רגל, נזקוף גב, נמתח, נשים ידיים לעורף, נסגור. אנחנו מאחלים לכם יום טוב, הרבה כושר. הרבה בריאות, אופטימיות, ולא להפסיק לעשות ספורט.